שאני מצפה שתיתן את הטון לכל היום הזה. אני רוצה להזמין חבר ושותף, את עורך דין נועם סולן, שמנהל משנת 2014 את תחום זכויות היוצרים בספרייה הלאומית, והוא מתמחה בנושא זכויות יוצרים ובפרט בשימוש הוגן. בחמש השנים האחרונות הוביל נועם את גיבוש מדיניות זכויות היוצרים של הספרייה ביחס להנגשה דיגיטלית המונית, ואת מאמצי הספרייה, שגם אנחנו היינו שותפים להם, מול ועדת הכלכלה של הכנסת לקבלת תיקון מספר 5 לחוק זכויות היוצרים. התיקון שעוסק בביטול הפיצוי האוטומטי ללא הוכחת נזק, ומטפל בה, מאפשר לכולנו להנגיש יצירות יתומות. נועם הוא מארגני יום העיון החשוב הזה, ואני מאוד מאוד מצפה לשמוע את הרצאתו. נועם, בבקשה.